אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. וממש לא נראה המקום שבו הכריזו על מדינת ישראל. אתה צודק, אבל זה ההיסטוריה של העם היהודי, וזה הבית הכי חשוב לעם היהודי בעולם. פה נולדה המדינה היהודית, יש לך אירוע יותר גדול מזה בתולדות עמנו? המקום שבו נולדה המדינה היהודית נחשב עכשיו אזור מסוכן. אסור להיכנס, אפשר רק להסתכל מרחוק על המבנה הרעוע. אתה רואה? בעצמך. זה חודשים שלמים שאף אחד לא מגיע לפה, שהמנעול הזה לא נפתח. איך זה לראות את הבית ככה מעבר לחריץ בין גדרות? אתה יודע, זה פשוט שובר לי את הלב. אני זוכר דברים כל כך יפים בבית הזה. אנשים מכל העולם שמגיעים לפה ומתרגשים כל כך, והיום לראות את העזובה וההזנחה הזאת, זה פשוט שובר לי את הלב. אני ב-2019 יצאתי מהבית הזה, אחרי 20 שנה שעבדתי פה. זה היה החלון של המשרד שלי. הייתי במקום הזה כשרוטשילד היה סלאמס. אף אחד לא רצה לבוא לגור ברחוב רוטשילד וברחוב הרצל. רוב הציבור במדינת ישראל היום לא יודע מתי הוכרזה המדינה, באיזה שעה זה היה, איפה עומד הבית. כאן נולדה העיר העברית הראשונה, כאן התחילו לדבר את השפה העברית, כאן ישבה גם הכנסת הראשונה בגלגול שלה כמועצת המדינה. הכל קורה בבית הזה, כאן חתמו על המגילה. הננו חותמים בחתימת ידינו לעדות על הכרזה זו. היום הזה, אייר פאפקין חסר. אחת מבני המזל שזכו לראות בעיניים את הנס שחתם פרק של 2000 שנה בגלות, יעל מדיני. זאת תמונה מהכרזה. ופה רואים, אם אני אקח רק כיסם, אז אני אראה לכם את המצח שלי. רק את המצח שלי רואים, כן? זה שולחן הנשיאות, אתם מבינים? כן. אני זוכרת את הקראה של בן גוריון, אני זוכרת את הקהל, אני זוכרת את האווירה הדרוכה. אבא שלה, משה שרת, היה עסוק מבוקר עד ליל במימוש רעיון הקמת המדינה, ולכן ההכרזה עליה נראתה לאז בגיל 17 מובנת מאליה. ואת מבינה באותם רגעים שמדובר בהיסטוריה? אני אומר לך, הבנתי ולא הבנתי. אני ידעתי שהכל נראה לי טבעי שצריכה להיות מדינה ושתקום, כנראה צריך להכריז עליה, אבל לא כל כך התייחסתי לחגיגיות של המעמד. הבית של מאיר דיזנגוף, ראש העיר הראשון של תל אביב, נבחר לארח את האירוע המכונן ב4 אחר הצהריים, יום שישי, היי באייר תשח, 14 במאי 1948. אבי היה בא כל יום לאכול ארוחת צהריים אצל דודתי עדה שרתו גולום, והוא אמר לי שמחר יש מעמד ההכרזה, אז הוא יבוא לזה ב4, שם בבית דיזנגוף, ושאנחנו נהיה מוכנות, יבוא לאסוף אותנו. וזה מה שקרה. לפיכך נתכנסנו, אנו חברי מועצת העם. אבי לא היה הולך לשם בלי אחותו עדה גולום. בשבילו זה סימל את העובדה שכאילו אליהו גולום הולך איתו. והיות שהיו לו מהלכים, אז הוא ידע שהוא יכול להכניס את שתינו בכרטיס אחד. ואנחנו חלקנו באמת כיסא. 76 שנים אחרי רגע השיא של הבית, כך הוא נראה היום. אין שום מקום בעולם, הייתי בהרבה מקומות, שהנכס לאומי מהמדרגה הראשונה לא מטופח ומתוקתק, וסוף סוף ממשלת ישראל לקחה על עצמה את הפרויקט הזה, לשדרג ולשפץ את בית העצמאות שהיה מוזנח לאורך הרבה שנים. האתגר הגדול היה לתלות את בית דיזנגוף על כ-200 קלונסאות בעומק של 18 מטר כל אחת בקרקע. זה היה אתגר מאוד גדול. היעד היה לפתוח את המקום ב-23. מה השתבש? כמעט הכל. הגשנו על פי בקשת הממשלה תקציב מעודכן. לא שילמו. הודיעו לנו להפסיק את כל העבודות.
והפסקנו את העבודות. יש פה ברקודים שמתעדים את הדמיות. בואו נראה מה אנחנו מקבלים. טוב, ככה הבית אמור להיראות, היה אמור להיראות כבר לפני שנה. ביום ההולדת 75 למדינה, הבניין הזה היה אמור להיות בנוי. אבל הוא לא בנוי. ומי יודע אם הוא יהיה בנוי ב-77, ב-78, 79, 100. אין לדעת. אין לדעת. אתה רוצה להתקשר רגע? נראה למה אנחנו לא מצליחים להיכנס? בוא תתקשר. אני לא ניסיתי. גיורא? כן. מה שלומך? מדבר אוריה אל קיים. בסדר, תודה. תראה, אני פה ברוטשילד 16, ואני רוצה להיכנס למבנה, לבית העצמאות, ואני לא מצליח, הכל נעול, יש פה זבל מאחורי הגדרות. מה אני עושה כדי לראות אותו מבפנים? באתר בנייה מסוכן, אסור להיכנס. הבנייה די תקועה, צריך לומר. תדבר עם ביבי. מה זה? תדבר עם ביבי. לפני כמה חודשים קיבלנו החלטה לשפץ ולשדרג את הבית הזה. מן הראוי שבית העצמאות המחודש יהיה אתר מורשת מרכזי של מדינתנו, וכך יהיה. שש שנים חלפו וההבטחות של ראש הממשלה נתניהו רחוקות ממימוש. ניסינו להבין מדוע. יוסי. יוסי. כן, שלום. מה שלומך? איך אתה מרגיש? מי זה, בבקשה? מדבר אוריה אל קיים. אני פה ברוטשילד 16, ליד בית העצמאות, והוא לא נראה טוב. ואני תוהה, למה לא מסיימים את העבודה פה? איפה זה תקוע? מה אתה מדבר? אני מדבר על... אני מדבר על בית העצמאות. משרד ראש הממשלה אחראי על הפרויקט הזה. מי אתה? אוקיי. אני אוריה אל קיים, מכאן 11. מה שלומך? הנה, ניתוק. הניתוק הגיע. יש מלחמה עכשיו. בוודאי, יש מלחמה. בהחלט יש מלחמה, ותוך כדי המלחמה מתקצבים את זה, ומתקצבים את זה, ומתקצבים את זה. זה לא משנה מה יש. פה זה נופל על סכומים זעירים. וזה כל כך חבל. עוברים פה בשנה מאות אלפים, לא מיליוני אנשים, מביטים מבט ואומרים, לא יאומן, מדינה לא יכולה לשקם את המבנה שעליה יוכרזה. איך אנחנו יכולים להסתכל במראה? זה של העם היהודי כולו. ומי שכרגע אחראי לנהל את המדינה הזאת, שיקח אחריות בבקשה. העניין הזה של האחריות חוזר שוב ושוב. אז נא לקחת אחריות על הבית שבו נולדה ישראל. כמה זה עלה לנו עד כה? בסביבות 60-63 מיליון שקלים. אבל לא רק על האבנים ועל היסודות, גם שילמנו על תוכן, על בימוי סרטים, ואוצרות, ותחקיר, והיסטוריה, ומולטימדיה. הפרויקט הוא לא רק אבנים, הפרויקט הוא מרכז מבקרים מוזיאון. אז ב-2009 אישרה הכנסת את חוק בית העצמאות ובו התחייבות לשחזר ולשמר את הבניין שבו הוכרזה עצמאות ישראל בהיותו בעל חשיבות לאומית והיסטורית בתולדות העם והמדינה. ואפילו תקציב אושר, 75 מיליון שקלים, מתוכם 10 מיליון תרומת קרן היסוד. מבנה שערכת מחיר באשר לשיפוץ שלו לא לקחה בחשבון שהוא בנוי על החולות אחרי שחפרו קודם כל. פעלו פעולת חירום בשביל לייצב את הבניין ולבסס אותו. העלויות האמירו וגדלו, גם בגלל העיכובים גדלו עלויות. זה המצב. בדיון שנערך בכנסת בשנה שעברה נאמר כי נדרשים כ-90 מיליון שקלים נוספים כדי לפתוח את בית העצמאות המחודש לציבור הרחב. בסוף אפריל השנה הסירה עיריית תל אביב את ידיה מהמבנה, ועכשיו היא כבר לא אחראית לשדרוג, לניהול ולתפעול הבית ההיסטורי. היום האחראי הבלעדי הוא משרד ראש הממשלה. את רואה את מעט השיער הלבן שיש לי? זה מהפרויקט של בית העצמאות. באמת, יש פה תסכול ברמה אישית. אין לי דרך אחרת. אני מחובר לפרויקט הזה ברמה אישית. מה זה, בייבי?
זה בייבי. זה בייבי לאומי. זה פרויקט לאומי, זה פרויקט מורשת הכי חשוב שנעשה היום במדינת ישראל. הפרויקט הזה צריך להיגמר. זה קצת עצוב שאנחנו מראיינים אותך פה ולא שם. אין הרבה מה לראות חוץ מבניין בעבודות. תראה כמה זה סמלי, שדווקא הבית הזה ודווקא באוקטובר, דווקא אז פתאום הכל נעצר, וללא קשר למלחמה. הריב על הסמכויות והכספים והשטויות לא קשור למלחמה. ועובר פה בן אדם ברחוב ולא יודע מה זה הבית הזה בכלל. וזה כל כך חבל. במסגרת הריב על התקציבים והסמכויות, הצדדים מגלגלים אחריות זה על זה. במשרד ראש הממשלה מאשימים שעיריית תל אביב אינה עומדת בהתחייבויותיה, ואילו בעיריית תל אביב טוענים שהממשלה סיימה את ההתקשרות איתה באופן חד צדדי. בימים אלה מגבשות העירייה וחברת תפנית שניהלה את הצד ההנדסי במיזם, עומדן חדש לעיצוב המבנה, שאותו תגיש למשרד ראש הממשלה. אולי לבית שבו נולדה המדינה יש עוד תקווה, אך בינתיים היא לא נראית באופק. זה לא סתם בניין, זה לא סתם לבנים ומלט. זה רעיון, זה חלום, זה חלום שהתגשם, זה חזותה של המדינה היהודית המודרנית, ולכן אנחנו נשקם אותה.